שלום, שמי רן ברזיק, אני מתכנת, עיתונאי בארץ, חוקר אבטחת מידע חובב ועושה עוד המון המון דברים אחרים. אולי אתם מכירים אותי מהבלוג שלי אינטרנט ישראל, אולי מההופעות שלי בטלוויזיה, אני פרצוף מוכר בתעשייה, והיום אני הולך לדבר איתכם על איך מתקבלים להייטק, איך מתחילים לעבוד בהייטק, במיוחד אם אין לכם ניסיון. ללמוד טכנולוגיה, ללמוד הייטק, ללמוד מדעי המחשב, זה, זה כיף. זה כיף, זה ממש מעניין. אפילו הקטעים של המתמטיקה מעניינים. זה באמת מרגיש כמו לברוא עולם חדש. ויותר מאשר ללמוד, כיף גם לתכנת. לתכנת זה לברוא עולמות חדשים, ליצור תוכנה יש מאין, זה הדבר הכי כיף שיש. ומה יותר כיף אפילו מלתכנת? לתכנת במסגרת חברת הייטק. סטארט-אפ או מרכז פיתוח, זה הדבר הכי מהמם שיש. אין דבר יותר מגניב. מלעבוד בחברת הייטק, לייצר מוצרים שלפעמים נוגעים בחיים של מיליונים, מיליארדים אפילו. לעבוד עם האנשים הכי מבריקים שיש, עם המנהלים הכי טובים שיש, עם המוצרים הכי טובים שיש. זה דבר כיפי. אני עובד בתעשייה הזאת עוד מעט 20 שנה, ואין דבר יותר מגניב מזה. אבל בוא נודה על האמת. בימים קשים כאלה, במיוחד בימי הקורונה, אבל גם לא בימי הקורונה, קשה להתקבל. במיוחד אם אין לכם ניסיון. המשרות שאותן אתם צריכים... זה משרות שנקראות entry level, או junior level, וזה משרות שכל מי שאי פעם פרסם דרישה למשרה כזאת, יודע שמגיעים אליו מאות קורות חיים, לפעמים אפילו אלפי קורות חיים, כי אין כאלו. השאלה היא איך מציינים, או איך כותבים את קורות החיים שלכם בצורה כזו, שמתבלטו מעל כל השאר. כי אתם לא צריכים להיות הכי טובים, אתם רק צריכים לבלוט קצת יותר מאחרים. אז יש כמה טיפים, או כמה דברים שחשוב לדעת. אחרי שאתם מסיימים את התואר, או את הבוטקאמפ, או את ההכשרה שלכם, ויוצאים לשוק, חשוב שיהיו בקורות החיים שלכם. אז בואו נתחיל לדבר. קודם כל, קורות חיים, דף אחד, כמובן, ובאנגלית. למה באנגלית אנחנו מדינה, ישראל, ישראל דוברת עברית? אבל קורות החיים שלכם מגיעים הרבה פעמים למנהלים שהם לא דוברי אה, עברית, או לרכזי גיוס במדינות אחרות שהם לא דוברי עברית, או מוטענים למערכת שמנתחת את קורות החיים שלכם על פי מילות מפתח, והיא לא יודעת להסתדר עם עברית. אז הרבה פעמים קורות חיים שהם בעברית, למרבה הצער, פשוט מושלכים הצידה. לאף אחד אין זמן, לחזור לכם, יש אלפי קורות חיים שם, תכתבו אותם באנגלית. ויותר חשוב, תקפידו שהאנגלית הזאת תהיה טובה. איך? או שתסתייעו במישהו שהוא דובר אנג או שפשוט גרמרלי תוסף, שפשוט מפעילים אותו ורואים אם יש שגיאות, כתיב או דקדוק, מאוד חשוב. וכמובן בפורמט PDF או word, עדיף PDF, כי זה הפורמט שאיתו יודעים להסתדר בדרך כלל רוב התוכנות. וחוץ מזה גם לחלק מהאנשים אין word על המחשב, כי אנחנו עובדים עם מקים. הדבר השני שמאוד מאוד חשוב הוא קישור לפרופיל שלכם בלינקדאין. בעולם ההייטק, אם אין לך לינקדאין אתה פשוט לא קיים, אין מה לעשות. וחשוב גם שיהיה לכם פרופיל לינקדאין מלא, כי זה מאוד מאוד חשוב גם לרפרנסים, מישהו שמע על משהו, הוא ייתן את הפרופיל שלכם, לא תמיד קורות החיים שלכם הם זמינים, אבל חשוב שיהיה גם קישור ללינקדאין מקורות החיים, כי זה מראה שאתם אנשים רציניים. אולי מגייס מעולם לא ילחץ על הקישור הזה, אבל זה מראה שאתם מבינים עניין. הדבר השלישי, ובעצם לב ההרצאה שלי, הדבר הכי חשוב, הוא הגידהאב. כולם, או כל, לפחות ברוב הבוטקאמפים, כמובן רוב התארים, מלמדים שגידהאב זה דבר מאוד, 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 מאוד חשוב. אז רוב האנשים פשוט נותנים קישור לפרופיל הגיתאב שלהם. רעיון לא טוב. למה רעיון לא טוב? שוב, המגייס מקבל את קורות החיים שלכם, יש לו 30 שניות להחליט אם יהיה או נהיה. הוא לא ייכנס לפרופיל הזה. לכולם יש את הפרופיל הזה, הוא לא ייכנס. מה חשוב? לשים קישורים לפרויקטים שאותם אתם רוצים להבליט, עם פירוט על הטכנולוגיות. פירוט על הטכנולוגיות, מה עשיתם וכולי. עכשיו, עוד משהו שחשוב מאוד לציין, הפרויקטים שנמצאים בפרופיל שלכם בגיתאב, הם לא צריכים להיות רק פרויקט הפרויקטים שלכם זה כיף, זה מגניב, זה, זה מלהיב, זה חשוב לתת אותם. במיוחד אם אתם ג'וניורים, במיוחד אם אין לכם ניסיון, אבל חשוב לעשות משהו אחר. חשוב לתרום קוד לפרויקטים של אחרים. יש בגיטאב מיליוני פרויקטים, מודולים, פלאגינים, חבילות תוכנה שלמות שמשתמשים בהם בהמון המון מקומות. אם אתם תורמים קוד לאחד מהם, אתם מוכיחים כמה דברים. קודם כל, אתם מוכרחים שאתם מסוגלים להתמודד ולדבר עם מתכנתים מארצות אחרות, וזה כמובן שווה הרבה. שאתם מסוגלים לעבוד עם גיטה ברמה כזאתי, שזה לא רק לבנות את הפרויקט שלכם, שזה מגניב וחשוב, אבל לא הדבר הכי חשוב, אלא לעבוד גם עם פרויקטים של אחרים, להתקין אותם, לבדוק אותם, והקוד שלכם הוא בעל ערך. זה דבר שהוא קריטי. עכשיו, זה מפחיד. לגשת לקוד, במיוחד של פלאגין, או של מודוס שהמון, מיליון לפעמים משתמשים בו, זה מפחיד לגעת בו לא אל תעשו את זה, אל תציעו אה, בפול ריקווסט שלכם הראשון לאיזשהו מודול פופולרי לשכתב את כולו מההתחלה, זה לא יקרה. אתם יכולים לעשות דברים קטנים, להוסיף פיצ'ר קטן, להוסיף בדיקות אוטומטיות, להוסיף אולי שלב קטן ב-continus אינטגריישן, או אפילו שינוי בדוקומנטציה. כל שינוי הוא מבורך, וזה ממש ממש חשוב שתראו תרומה לקוד של אחרים. וכמובן, נציין את זה בקורות החיים, עם פירוט בדיוק מה עשיתם. חשוב. הדבר הש... הנוסף שחשוב לעשות הוא להתנדב בעמותות או בארגונים או בהאקתונים. זה חשוב מאוד. יש בישראל באמת המון ארגונים, המון סדנאות, המון אה, עמותות שעוזרות לחברה באמצעות קוד. למשל, הסדנה לידע הציבורי שיש לה פרויקטים מהממים. אם מתנדבים או עובדים קצת בפרויקטים האלה, קודם כל, מלבד התרומה לחברה והעניין, גם עובדים עם תכנתים אחרים. מכירים אנשים אחרים, וכיף. וגם תורמים. ויודעים לכתוב קוד, וזה נחשב ניסיון, חשוב לציין את זה בקורות החיים. הייתם בעיה אפילו אם לא זכיתם במקום הראשון, זה בסדר גמור. עדיין תציינו מה עשיתם, איזה פרויקט עשיתם ועם מי עשיתם אותו. תרמתם קצת בסדנה ליד הציבורי לאיזשהו קוד שלהם? תציינו את זה. זה דבר שהוא מאוד חשוב. הדברים האלה הם לא גימיקים, הם דברים שמראים שאתם יודעים קוד ואוהבים קוד. וזה דבר שחשוב שהופיע בקורות החיים שלכם, רק, שוב, כדי לרוץ טיפה יותר מהר מאחרים. לכל משרה, באנטרי-לבל או בג'וניור-לבל, מתקבלים באמת אלפי קורות חיים. כמות עצומה. זה הדרך שלכם לבדל את עצמכם טיפה יותר, ולקבל בעצם את הכרטיס ל... לרעיון שבו תוכלו להראות את היכולות שלכם כפי שבאמת. אסור להיכנס לגימיקים זולים, לעשות כל מיני עיצובים מיוחדים, זה דברים שבדרך כלל לא עובדים. המון מנסים אותם. נסו להתבלט ביכולות התכנות שלכם, וככה בעצם תבלטו כמו שצריך, ואז תקבלו בעצם את השלב הבא. השלב הבא הוא רעיון טלפוני. בדרך כלל לא מזומנים אתכם מיד לרעיון פרונטלי, זה נועד כדי לחסוך זמן. לא תאמינו כמה אנשים מגישים קורות חיים למשרות טכניות בלי שהם ממש יודעים לתכנת. בשביל זה יש רעיון טלפוני קצר, חמש, עשר דקות, רבע שעה, שנועד לבדוק בעצם אם אתם יודעים לתכנת. בראיון הזה יש בדרך כלל שאלות פיז שהם נועדו אה, לסנן מועמדים אה, שלא יודעים לתכנת בכלל, או שיכולות התכנות שלהם הם לא משהו, אה, וכמובן איזשהו אה, ראיון טלפוני קצר לראות את הטעמה. השאלות האלה הן נקראות שאלות פיזבז בגלל הסוג של השאלות, למשל, אתן דוגמה לשאלה כזאת, יש לי מערך מ-1 עד 100, תארו לולאה שעוברת על כל האיברים במערך, אם האיבר מתחלק בשלוש, זה פיז, אם האיבר אה, מתחלק בחמש, זה בז, ואם האיבר מתחלק בשלוש וחמש, הדפיסו פיז בז. איך פותרים את זה? עם מודולוס. אם המועמד אמר לי מודולוס, נגמר הסיפור, הוא יודע לענות, הוא עבר את המבחן הטלפון. חשוב להגיע למבחן הטלפוני מפוקסים, חשוב להגיע למבחן הטלפוני Ee, בסביבה שקטה, לא שיש ילדים בוכים, או, או שאתם עייפים, או שרגע התעוררתם uh, מאיזשהו... פשוט להגיע בראש שקט. התקשרו אליכם ובדיוק קמתם, או בדיוק זה לא מתאים, אפשר לקבוע, לבקש שיתקשרו עוד עשר דקות, עוד עשרים דקות, הכול בסדר. חשוב שהרעיון הטלפוני, תבינו שהוא רעיון לכל דבר ועניין. ואז מגיעים למבחן הטכני האמיתי. אבל על זה אולי אני אספר לכם בהרצאה הבאה. כי המבחן הטכני הוא ליבת התהליך. וכל הקורות חיים והרעיון הטלפוני מובילים אתכם בעצם לליבת התהליך שבו חייבים להצליח. ועל זה אני אספר אולי בהרצאה הבאה. תזכרו, זה אפשרי להתקבל לעבוד בחברת ההייטק, אפילו בתקופה הזאת, שהיא מאוד מאוד בעייתית. זה אפשרי. רק צריך לדעת כמה דברים חשובים כדי שלא להיכשל בעצם בדברים קטנים. תודה רבה לכם.